שלום וערב טוב לדוקטור עידו נתניהו, שלום לך. ערב טוב. רופא ומחזאי, וגם צריך להזכיר, אפשר גם לראות, אחיו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, אתה לא מעורב בשדה הפוליטי, אתה גם לא מרבה להתראיין בנושאים פוליטיים ובנושאים משפטיים, אבל אתה הפעם החלטת כן לצאת להגנתו של אחיך בנימין נתניהו, ואתה טוען בתוקף שהוא חף מפשע. על מה אתה מסתמך? לא רק אני טוען את זה, גדולי משפטנים, לא מדבר אפילו בארץ, אלא בחוץ לארץ, בארצות הברית. סבורים שכל כתב האישום הזה הוא בא פרח. אני התראיתי באולפן הזה אצל מישהו אחר לפני כמה חודשים, פעם ראשונה, כשהעלו את השחיתות כביכול של הצוללות. את זוכרת את הצוללות? שעולה וירד מצוללות כל הזמן, וכביכול מחר מניות והרוויח מצוללות. כן? האישים אותו בלא פחות ולא יותר משהו בגידה. אז כמובן שזה מעורר כעס עצום, התמרמרות על... על מה? עוולה. מה זה, דבר הזה שקר, מה זאת אומרת, איזה, על מה? על השקר, השקר מעורר כעס. ולכן התראיינתי פה. זה לא הפעם ראשונה שאני מתראיין באולפן הזה, בנושאים האלה. אבל דווקא סביב הנושא של הצוללות נמתחה ביקורת קשה ליועץ המשפטי לממשלה, שהוא החליט מלכתחילה לא לחקור את ראש הממשלה בעניין הזה, והוא הניח אותו בצד. כלומר, אתה אומר מצד אחד, הרבה משפטנים סבורים שאלה דברים שהם לא רואים, מצד שני, יש שורה של משפטנים בכירים בארץ, כמו היועץ המשפטי לממשלה, וכמו פרקליט המדינה, שטוענים, והפרקליטות, שטוענים שראש הממשלה כן מואשם בעבירות, שחלקן הן עבירות כבדות משקל. אז על סמך מה אתה... מי בדיוק טוען נגד היועץ המשפטי לממשלה שלא חקר בצוללות? אתם העיתונאים, לא אנשי משפט, תסלחי לי. אז אל תעלי את הדבר הזה. העניין של הצוללות זה שקר מוחלט. אין שום סיכוי בעולם שראש הממשלה, שביבי קיבל שוחד, אגורה אחת, על איזשהו מעשה שקשור לפעילות המדינית שלו, זה שטויות. העלו את זה, וכמובן שלא חקרו את זה, אין מה לחקור. אז אולי נדבר על שלושת כתבי האישום, כי אתה אני... יודע, אתה... יופי, תודה. משפחה באמת עם שורשים מאוד ככה ציוניים, צריך להגיד, אתה מגיע מבית ציוני, וגם אתה, כמו אחיך במידה רבה, תוקפים בתקופה האחרונה את מערכת המשפט, ואני רוצה לשאול אתכם... בצדק, כן. אבל יש בזה משהו שמאוד מסוכן בלתקוף את מערכת המשפט. יש גם משהו מאוד מדינה מסוכן. מדינה מבוססת על המוסדות אין שלה. אין שום ספק. אני חושב שהוא דווקא פועל בצורה מאוד זהירה. הוא מאוד מאופקת יחסית למה שעושים לו, ולא תוקף במידה שאולי אני הייתי תוקף את מערכת המשפט. מדובר פה בכתב אישום הראשי, כן, השוחד. מה זה השוחד? המציאו משהו חדש. מתיק 4,000, כן. מתיק 4,000. לא היה דבר כזה בהיסטוריה העולמית של המשפט. מאז שקיימות הדמוקרטיות ב-250 שנה, אין דבר כזה. שמתת שוחד זה סיקור עיתונאי אוהד. אין דבר כזה, לא היה דבר כזה בשום מדינה, בשום ארץ, כולל לא במדינת ישראל. אז איך אתה מסביר את העובדה שפוליטיקאים מקיימים מגעים עם עיתונאים? במקרה הזה לא עם עיתונאים, מדובר על שאול אלוביץ', הבעלים של וואלה, הבעלים של בזק, שאי אפשר להתעלם מהעובדה, והעידו על כך גם במשטרה, שכן קיבל דברים מראש ממשלת ישראל בתמורה לעסקים שלו. וואלה, זה באמת פעם ראשונה, בתמורה לעסקים זה כבר עניין אחר, אבל זה לא שוחד. אבל זה העניין פה, שהוא קיבל הקלות והטבות במסגרת העסקים שלו. אבל ההקלות והטבות האלה זה שני דברים שונים, שאשימו אותו במתן איזה בעיה של רגולציה, אבל לא מאשימים אותו בזה. גם זה הובא פרח, הוא קיבל אישורים מרגולטורים שונים, שהעסקה הזאת צריכה לצאת אל הפועל, והוא חתם פשוט על הדבר הזה. אבל אני לא מדבר על זה. מאשימים אותו בשוחד, זה כל העניין. שסיקור עיתונאי אוהד, שפוליטיקאים כל הזמן פונים לעיתונאים, פונים לאנשי תקשורת, פונים לבעלי אמצעי תקשורת, מבקשים סיקור אוהד, מבקשים שישנו כתבה. זה משהו שנעשה כל הזמן. על הדבר הזה, פתאום, פעם ראשונה בהיסטוריה העולמית, שמגדירים את זה כשוחד. למה רודפים את ראש הממשלה, לדעתך? תני לי לגמור את הרעיון הזה, ולפני זה. עכשיו, תראי. אכן רודפים אותו, אכן חיפשו, והם משוכנעים, אני לא יודע למה, אבל משוכנעים, לא משנה מה, מסיבות פוליטיות, מסיבות אחרות, שיש אשם, אוקיי? הוא אשם, הם יודעים שהוא אשם, אין להם ספק שהוא לא זכאי, ומחפשים, ראיות. עכשיו, איזה ראיות הם חיפשים? חיפשו כסף. איפה חשבון הבנק, כן? 20 שנה כבר חפשים אחרי חשבון הבנק המסתורי. הוא לא קיבל כסף, הם יודעים שהוא לא קיבל כסף. אז מה עושים? כדי להגדיר שוחד, כדי שהוא יהיה המושחת הגדול שקיבל שוחד, ממציאים פטנט חדש. איזה ממחלקה לפטנטים פליליים. ממציאים פטנט חדש שבו לוקחים את החוק, חוק השוחד, שאין חבר כנסת אחד שהתכוון אליו אי פעם כשהוא הצביע בעד החוק הזה, שעיתונאות טובה. תחשב לשוחד, אין חבר כנסת כזה, זו לא כוונת החוק. לוקחים, הפרקליטים לוקחים את החוק הזה ומגדירים אותו מחדש.
אבל הוא שילם במיליארד שקל מכספי הציבור. תסלחי לי, זה לא שיחות עם עיתונאים. שני דברים שונים. מה זה הוא שילם מכספי הציבור? הוא חתם על משהו שהרגולטורים אמרו. אל תגידי את הדבר הזה. אנחנו שם מדברים על השוחד. אוקיי? סיקור עיתונאי. הם בכוונה באמת מרביבים את שני הדברים האלה. מי זה הם? הם זה הפרקליטים, אלה שהגישו כתב האישום. מי, הפרקליטות? פרקליטות המדינה רודפת את ראש הממשלה? אנחנו יודעים שהפרקליטות הגישה את הדבר הזה. אבל אני שואלת אותך אם הפרקליטות רודפת את ראש הממשלה. תני לי לגמור את הנושא הזה. אוקיי. הם עשו מעשה שלא יעשה. הם הגדירו מחדש את החוק. לקחו את החוק ושינו אותו בהתאם לראייה שלהם הייחודית, אני לא יודע למה. אין דבר כזה, ולא היה דבר כזה ש... סיקור עיתונאי נחשב לשוחד. אוקיי, הנקודה הובהרה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך למה. לא, אבל זו הנקודה. הנקודה של שוחד. כי משתמשים במילה שוחד כל הזמן. אבל למה הם עושים את זה לדעתך? אין לי מושג למה הם עושים את זה. אני ממש לא מעוניין להיכנס לנבחי הנפשות שלהם. אני לא מכיר אותם, לא מכיר איש מהם, לא ראיתי אותם מעולם בחיים, וזה ממש לא משנה. ראש הממשלה אמר שעושים הפיכה שלטונית בתוך הוועדה. אתה מסכים עם העמדה הזאת? באופן סובייקטיבי, מה המניעים שלהם, זה ממש לא מעניין. זה לא חשוב. באופן אובייקטיבי, אכן, הנה, הביאו לי מים טוב מאוד. באופן אובייקטיבי, הם אכן, בפעולה הזאת, מבצעים הפיכה שלטונית. אבל למה, אתה יודע מה, לא אתה ולא אני ולא אף אחד, למה פשוט לא לתת למערכת המשפט הישראלית לקבוע אם הוא חף מפשע, הוא אשם? למה לתקוף כל כך הרבה מערכות משפט משמעותיות כל כך במדינה כדי למנוע אנרכיה עוד לפני המשפט? תראי, יש פה ציבור גדול מאוד, למה? מכיוון שבמשפט הזה הדבר הזה מיוחד, זה מביא, או יביא, או עלול להביא, או יכול להביא, לבאמת הסרתו מראשות הממשלה. אבל זה אקט... לא, הוא לא הראשון שזה קרה לו, זה קרה לאהוד אולמרט הרבה לפניו. יש פה אקט פוליטי, כן, אבל לאהוד אולמרט מדובר על מעטפות כסף, תסתכלי, זה שני דברים שונים. מדובר פה באקט שבו מגדירים מחדש חוק כדי להיפטר מראש הממשלה. ולכן זה מסעיר את הציבור. את אומרת שאיתו נתניהו מאמין שהוא חף בפשע, זה לא רק אני, יש ציבור עצום, גדול ושלם, ש... מבין שנעשה פה עוול לציבור הזה. על סמך הדברים האלה שאמרתי לך. על סמך זה הוא מבין את זה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אתה בין היתר ברעיון אחר שהענקת השבוע, עשית סוג של השוואה, היית אומרת בין נבחרים, והיית אומרת במידה רבה מה שקורה כאן, דומה למה שקורה באימפריה הרומית, והכנסת גם את יוליוס קיסר לתוך התמונה. אתה יכול להסביר מדוע הבאת כדוגמה את האימפריה הרומית? תשמעי, יש אין סוף דוגמאות. למה? היסטוריות. ש? לשימוש בכתבי אישום כדי לנגח או להוריד מנהיגים. זה משהו שקיים לאורך כל ההיסטוריה. אנחנו רואים את זה, את יודעת מה? רואים את זה בארצות הברית, מול עינינו עכשיו, בימים האלה. מה, בעניין של טראמפ? כן, רק ששם יש לנשיא כוחות אחרים, והפרקליטות אין לה כוחות כאלה כמו שיש בישראל. אבל אני רוצה לשאול את זה. אבל את אמרת בהתחלה, אני מנהל בפתיח, שמעתי שאת אומרת שאני משווה... באיזשהו אופן את ביבי ליולס קיסר, אני מצא שתקריא את הכתבה הזאת שוב, כי לא הייתה שום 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 ליולס קיסר. לא, אבל אתה אומר פה ככה, כשאתה מפעיל את מערכת המשפט בצורה לא תקינה, זה סוג של שחיתות. בזמן הרפובליקה הרומית היה ברור שכל מצביא יוצא למלחמות, והיה קל להאשים כל מצביא כזה שהוא מבזבז כספי ציבור, זה היה הנוהג. למה ליולס קיסר חזר עם צבא? מפני שהיה ברור לו שהוא יעמד לדין ברגע שיגיע לרומא. אז זה מה שראש הממשלה צריך לעשות, לא לחזור עם צבא, אבל אולי לחזור עם צבא תומכים? השתמשתי בזה כמשל. אין כאן שום, הבאתי את זה כדוגמה. אז אני כן רוצה אבל לשאול... מסביר מה קרה באימפריה הרומית, לא התכוונתי כמובן שזה יקרה פה. שוב, ראש הממשלה מאוד נזהר, מאוד נזהר, באופן, הייתי אומר, אני לא יודע אם מאופק מדי, אבל באופן מאוד מאופק. אבל איך אתה יכול להגיד שנזהר כשראש... לא, אני... כי הוא מרגיש שנעשה לו עוול. כן, אבל מצד שני, כשראש ממשלת ישראל, האיש שמנהיג את מדינת ישראל, יוצא ובמעמד בקשת החסינות שלו, תוקף את היועץ המשפטי לממשלה, ותוקף את פרקליט המדינה, ותוקף גופים נוספים שאני מזכירה לך, אלה אנשים, הוא תוקף אותם, תקפו גם את בית המשפט העליון וכולי. אבל אם נדבר... הוא תקף את בית המשפט העליון, מתי זה קרה? בסדר. אז אל תגיד, אל תרביבי את הדבר הזה, זה לא נכון. בסדר, אבל הוא תקף מספיק את היועץ המשפטי לממשלה, ואת פרקליט המדינה וכולי. אגב, שהם כולם אנשי ימין. ומפכ"ל המשטרה רוני אלשיך. הוא לא איש ימין? אני לא יודע, אין לי מושג, לא מכיר אותו בכלל. הוא מונה על ידי ראש הממשלה נתניהו. הוא לא מונה על ידי ראש הממשלה. לא שי ניצן, שי ניצן מגיע מהציונות הדתית. הוא לא מונה על ידי ראש הממשלה, זה שקר. התכוונתי למנדלבליט, מנדלבליט מונה על ידי ראש הממשלה. גם הוא לא מונה, לא. יש ועדה שממנה, על מה את מדברת בכלל? הוא לא מונה על ידי... תקריא את החוק, תקריא את התקנות, הוא לא מונה, ראש הממשלה לא ממנה את היועץ המשפטי לממשלה, בסדר? יש ועדה שממנה את זה. והוא גם לא מעורב במינויים מן הסוג הזה. אני רוצה לשאול אותך, אבל... אני לא אומר שלא מעורב, מן הסתם חווה דעתו. הוא לא ממנה את היועץ המשפטי לממשלה, והוא לא ממנה את פרקליט המדינה. זהו שקר וכזב. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, איך זה שמאמירה כמו לא היה כלום ולא יהיה כלום, אנחנו נמצאים בבקשת חסינות ולנסות לדחות שוב ושוב את ההכרעה המשפטית. אם אין כלום, בוא יתכבד ראש הממשלה, ייגש למשפט ויעמוד למשפט.
משפט, כמו כולם. יפה מאוד, אוקיי, לעמוד משפט בזמן שהוא ראש ממשלה, למה לא, כן. תראי, כל המשפט הזה, גם התזמון של כל הדברים האלה, זה כמובן כדי, תראי, הם לא חשבו שזה יגיע לדבר הזה. אני מניח שכבר לפני שנה או היו בטוחים שיגיעו לאיזשהו הסדר או לטיעון, וכל פעם שיוצאים עם ההאשמות האלה וההתקפות האלה והאישומים והשימוע וכל הדברים האלה, זה תמיד בא לפני איזה בחירות, לפני משהו פוליטי. הם מניחים כל הזמן שהוא מתי שהוא ייפול, גם מבחינת דעת הקהל, אבל דעת הקהל לא מפילה אותו, מכיוון שאנשים לא מאמינים לדברים האלה, נורא פשוט. לכן יש פה באמת מאבק פוליטי. ואתה יוצא להגנתו, כן? כשהפקליטים באמת נכנסים למאבק הפוליטי, ובשנים עברו, אנחנו יודעים שגם אהרון ברק ואחרים נכנסו למאבקים פוליטיים, הם צריכים להבין שגם מתייחסים אליהם בצורה אחרת. אוקיי, אנחנו... אשר אנשים שהם לגמרי תמימים. דוקטור עידו נתניהו, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. לא דבר. ועכשיו אני רוצה לומר לשלום...